מוטי, בוא נעבור למקום אחר. אתה שם לב שאנחנו ככה משייטים על כל המזרח התיכון וכל בעיות המזרח התיכון. לפעמים צריך גם את זה. אני מתבונן באיראן, ואני רוצה שתעזור לי אתה להתבונן באיראן עוד יותר טוב, כי אתה יודע הרבה יותר ממני מה שקורה שם. אני התבוננתי בתמונה, אני ישבתי מול התמונה, התמונה האיומה הזו של התלוי על הגורן. כלומר, אתה רואה אדם במרכז עיר, נדמה לי שזה משהד עיר ענקית שם, והוא תלוי לאור היום, וככה אנשים עוברים, מסתכלים, קשה להתבונן בתמונה האיומה הזאת. ואני התחלתי לחשוב שמה את הצעד הזה, הרעבתני כל כך, והנורא כל כך, תחשוב על המשפחה גם, עושים אנשים מפוחדים. כלומר, ההנהגה האיראנית כנראה מפוחדת. והשאלה היא, אם ההוצאות להורג שהם התחילו ועושים עוד ועוד, הם הודיעו שיש רשימה ארוכה של הוצאות להורג, השאלה היא, האם זה ישתיק את הגלי, נקרא לזה מהפכה, הפגנות או מה שזה לא יהיה, איך שזה לא יוגדר על ידך, או שלהפך, זה יהיה בוסטר, זה יעורר את האנשים להפגין עוד יותר. טוב, דבר ראשון, התלייה ממנופים זה בכלל לא דבר חדש באיראן, זה כבר שנים על גבי שנים, רק העולם לא שם לב לזה ולא דיבר על זה. מי שמתעניין בסיפור האיראני יודע שזו השיטה של השלטון באיראן לעשות דברים למען יראו ויראו. זה ממש למען יראו ויראו. אנשים מסיקים את המסקנות, כל אחד מסיק את המסקנות הפרטיות שלו, הוא אומר מה אני אתחיל עכשיו בלגן כדי שגם אותי יתלו, או הבן שלי, או יעשה הכל שלו, הבן שלו לא יעשה כלום, כדי לא למצוא את עצמו גם כן תלוי ממנוף. כך שבסך הכל זה נשק שעד עכשיו היה די אפקטיבי. השאלה אם החל מעכשיו מה זה יהיה, האם זה יהיה שמן על המדורה, ואנשים דווקא ירוצו לרחובות בגלל הדבר הזה, זה בהחלט יכול לקרות. וזה מה שקורה עכשיו, זה שמה שהתפרסם היום, זה שאיש דת איראני, שאינני זוכר את שמו, עומד מול מצלמה עם פנים גלויים, ועם התורבן הזה, והוא יורד על הצורה של ההתנהגות שלו, בעיקר בנושא של התליות בפומבי, והוא בסוף דבריו מוריד את התורבן וזורק אותו. הוא אומר, אני לא רוצה להיות חלק מהדת הזאת, ומהאנשים שעושים את זה. זה לא אסלאם. האיש הזה גורלו נחרץ, או שהיום זה כלום? אני רוצה לאחל לו שהוא נמצא מחוץ לאיראן. כי? כי אם הוא בתוך איראן, אז הוא בבעיה גדולה. הוא ומשפחתו. טוב. נחזור לדרך המלך. אנא, סיים את דבריך בעניין איראן. ואותה שאלה ששאלתי, האם השלטונות היום במצב מפוחד, מבוהל? תראה, אנחנו נמצאים היום בסיומו של החודש השלישי. מחר מתחיל החודש הרביעי של הבלגן שהולך באיראן, מאז מה שהתחיל בעקבות הרצחה של מאסה אמיני, זו הגברת עם הבעיה עם החיג'אב. הדבר רק הולך ומתגבר. האם הדבר הזה יביא בסופו של דבר לסיום השלטון? אינני יודע. האם זה יביא בסופו של דבר לקריסה של כל המערכות באיראן? אינני יודע. אבל ללא ספק, מה שקורה עכשיו הוא מסדר גודל עם חדירה הרבה יותר גדולה למגזרים באוכלוסייה, הרחב בגיאוגרפיה שלו, כוללת כמעט את כל איראן. אין כמעט מקום, עיר, עיירה, אפילו כפרים באיראן עם כל הסיפור הזה, עם כל הבלגן שהולך עכשיו. התעוזה של האנשים, והנשים, הגברות, ללכת ברחוב בלי החיג'אב, היא הרבה יותר גדולה מאשר הייתה בעבר, וייתכן מאוד ששד החירות, בין אם זה חירות אישית, בין אם זה חירות קבוצתית או חירות לאומית, כמו של הערבים באחווז והקורדים, ייתכן שהשד הזה יצא מהבקבוק ואי אפשר יהיה יותר להכניס אותו פנימה. ולכן ייתכן מאוד שמעכשיו הדבר הזה, המצב באיראן הקבוע יהיה מצב של רליין, מה שנקרא בערבית, של רתיחה ושל בלגן ציבורי. אם זה אכן יהיה, אז בהחלט אנחנו נראה אנשים שבורחים, אנשים שעורקים, אנשים שעוזבים. תראה, אפילו לתוך המשפחה של חמינאי עצמו, בת אחותו כבר הודיעה, אחותו דיברה על זה, בן אחותו כבר דיבר על זה, כשהם לא רוצים להיות מזוהים עם השלטון הזה. וברגע שיותר ויותר אנשים
ירגישו ככה, אז השלטון לא יהיה לו על מי להסתמך, כי חמינאי עצמו לא ילך ברחובות ויראה באנשים. הוא צריך את משמרות המהפכה שילכו איתו, הוא צריך את כל האחרים. וככל שזה ממשיך, הקורוזיה, כן, הנפילה, ביכולת של ארגוני הביטחון, השחיקה, ביכולת של ארגוני הביטחון להתמודד עם זה הולכת וקטנה. אז זה נכון שזה עדיין לא הגענו למסה הקריטית שתקריס את המדינה, אבל זה בערך לשמה. עוד חודש, עוד חודשיים, עוד 3 חודשים, אם זה ימשיך, אנחנו בהחלט יכולים להיות קריסה של השלטון. ואולי גם התפרקות של המדינה, כשהחירות שמדברים עליה תהפוך להיות לחירות לאומית, כן, של הערבים ושל הבלוצ'ים ושל האחרים, אחרי שישיגו את החירות האישית מהשלטון המדכא הזה. זה בהחלט נמצא באותו כיוון של מה שעכשיו מדברים, כי היום כבר לא מעט אנשים מדברים ברחובות, בתקשורת החברתית וגם בהפגנות, על חירות טוטלית מההגמוניה הפרסית, שאולי גם האזרים הם חלק ממנה, אבל האחרים לא, בוודאי לא חלק ממנה. הדוקטור מרדכי מוטי קדר, אחד, תודה רבה לך. כדרכך בקודש, לפחות לתחומים שאנחנו נוגעים בהם שבוע בשבוע, אתה תמיד מאיר את עיניי ואת עינינו, ואני יוצא עם תובנות ומחשבות, אני מודיע לך גם הפעם. ובפעם הבאה שאנחנו נשוחח, אני מציע שאנחנו נשוחח על סוריה ועיראק, אני מת לדעת ממך מה קורה שם. בסדר? 100%. אז אפילו קבענו נושאים, בינתיים גם תהיה אקטואליה עד אז. טוב, מוטי, תודה רבה לך מעומק ליבי. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם שצפיתם בנו, ולכשתצפו דרך היוטיוב, אנא לחצו על כפתור, תהיו מנויים, ואנחנו נהיה חברים. תודה, שלום ולהתראות.